כל האבנג'רס האלה נחותים לי. אני ארוג אותם אחד אחד. עצור לוקי, אתה לא תהרוג אף אחד היום. ומי הולך לעצור אותי, אותה? אני, והדבר הזה שיש לי ביד. אפילו אני לא יודע מה הוא עושה. אז תדליק אותו ובוא נראה. I dare you. אתה ביקשת, כן? Here come the man in black. Oh my god, מה זה קורה לי פה? אני שונא את סוכנות ה-MIB האלה, Man in Black. הם עשו צרות לחבריי החזרים הרבה לפני שילד. אבל אתה יודע מה, קולסון? אני לא קונה את זה. משהו חסר, אתה לא חלק מ-Man in Black. זה כבר סיפור אחר. Here come the Man in Black. Galaxy Defenders. הולו, Man in Black באים. הולו! אז זה מה שזה עושה. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, איתכם שוב איגל מאיגל סמט טויז, והיום אני מביא לכם את הסיקור של פיל קולסון. אני לא מאמין, סוף סוף יש לי את הדמות הזאת, אני כמעט בוכה מאושר. אתם רואים שהדמות הזאת היא בלי אריזה, אבל לא נורא, הדמות הזאת היא חדשה לחלוטין. חבר טוב שלי אמנון נסע לארצות הברית, ומאחר ואת הדמות הזאת ובעצם את שלושת הדמויות שמגיעות באותה אריזה, אפשר לקנות רק בטויז אר אס ארצות הברית. הוא היה שם, הוא קנה את זה בשבילי, אבל בגלל שזה תפס הרבה מקום במזוודה, אז הוא היה צריך לפתוח את האריזה, אבל הכל חדש, הכל היה בסיקיות, טוב ויפה, ומאוד מאוד קשה להשיג את הדמות הזאת בגלל הבעיה הזאת שזה Toys R Us Exclusive. עכשיו, הדמות הזאת הגיעה באריזה עם עוד שתי דמויות, זה הגיע עם ניק פיורי, משוחזר אפשר להגיד, כי ניק פיורי כבר קיים בדיוק אותו דבר, פשוט הוא פה צבוע מחדש, ובנוסף הוא הגיע עם אג'נט מריה היל. אני יש לי את שלושתם ואני הולך לזכור את כולם, אבל כרגע בואו נתמקד בשוס, וזו הדמות הכי חשובה מבחינתי בהשלשה הזאת, דמות שהיא חדשה לגמרי, לא מבוססת עליו דמות אחרת, פיל קולסון אצלי בבית. שתי מילים על הדמות לפני שניגש לפירוט שלה. פיל קולסון, המגולם על ידי שחקן קלאר גרג, הוא מרגל שעובד עבור ארגון שילד, מגן. הוא הופיע לא מעט בעולם של מרוול, הוא הוצג לנו לראשונה ב-2008 בסרט הראשון של איירון מן, אחר כך ב-2010 באיירון מן 2, בתור ב-2011 ובנותמים ב-2012. כמו כן הוא גם הופיע בקומיקסים החדשים. הסוכן קולסון הוא דמות מאוד פופולרית ואהובה על ידי המריצים של מרוול. כמוני, אני מת עליו. בסרטים תפקידו היה לייצג את שילד כחלק מעלילה. קולסון תמיד היה מדורג יחסית גבוה בהיררכיה של שילד, אך עדיין היה תמיד בשטח מעין יד ימינו של ניק פיורי. פיל נהרג על ידי לוקי בסרט הנוקמים, אך ב-2013 פיל קולסון קיבל סדרה משלו. ההסבר לכך הוא שפיורי השתמש בפרויקט טאיטי ודנ"א חזרי בכדי להחזיר את קולסון לחיים. לאחר נפילת ארגון שילד על ידי היידרה, קולסון הפך לדירקטור, יענו, למנהל בפועל של שילד. כפי שאמרתי לכם לפני רגע, קולסון, בכלל אג'נט קולסון זה דמות די אהובה, ובכלל השחקן הזה הוא נורא נורא חמוד, הוא נורא אופטימי והוא גם משחק ככה, לכן הוא נותן לדמות הזאת מין ייחודיות ולא רצו להיפטר ממנה אחרי אבנג'רס. טוב, בואו נסתכל טיפה על הפירוט. לגבי הראש, אוקיי? אני חייב לציין שרואים שזה אג'נט קולסון, אך בנוסף אני אוסיף שהדמיון פה הוא בינוני פלוס, זאת אומרת, ברור לנו שזה אג'נט קולסון, אבל עדיין הדמיון הוא לא ממש ב-100%, כן התסרוקת שלו, כן, הפנים שלו פחות או יותר האב דומה, בפה דומה, הסנטר דומה, אבל כשכל זה החבילה ביחד, הוא לא הכי ב-100% דומה לעצמו, אבל בשביל 6 אינץ' הייתי אומר שזה בסדר יחסית. הצביעה אבל טובה, אמנם אנחנו לא נראה בדמות הזאת שום צביעה תלת מימדית כפי שאתם רואים, אבל הצביעות עצמן, אפליקציות של הצביעה, הן איכותיות ביותר. אז הפנים צבועות נהדר, אין לנו שום בריחות צבע, רואים היטב את העיניים הכחולות של קולסון, את הגבות, הכל צבוע יפה יפה, והכי חשוב שהעיניים לא פוזלות. עכשיו משהו קצת מעניין לדעתי, כן, אם אנחנו נשווה את הראש לכתפיים, לדעתי הראש טיפה קטן מדי, יכול להיות שאני טועה, אבל ככה זה נראה לי, אולי זה רק בגלל הפוזה או עד כמה נמוך בעצם הידיים שלו יורדות מהכתפיים, מה שגורם לו להיראות קצת יותר מנופח מאשר הוא אמור להיות בחיים. עכשיו בואו נראה, יש עליו בעצם את החליפה שלו, הרי הוא תמיד מתלבש יפה כמו Man in Black, כן? אז החליפה עצמה עשויה מחומר גמיש, שזה נחמד, לא הידיים, כן? קחו בחשבון שהידיים, הפלסטיק הזה של הידיים, זה ממש פלסטיק שחור ולא גומי, ובעצם רק החלק העליון, אוקיי, של החליפה, כל החלק הזה, הוא גומי שאפשר טיפה לפתוח אותו, שזה טוב כי זה עוזר לנו בעצם לתנועה של הדמות. אם נשים לו ככה את הידיים מאחורה טכנית, אפשר להוריד אותו מעיל, אבל אין בכך שום משמעות מאחר והידיים צבועות בשחור, ואז זה פשוט יראה מוזר שהחולצה מתחת לבנה, אין בעצם שום טעם להוריד את זה. משהו שסופר דופר אהבתי בדמות הזאת זה כמובן תעניבה הזאת.
היא כחולה, היא גמישה, תראו איזה יופי של הניבה. הצביעה שלה נהדרת, בצבע גלוסי בשני צבעים, כחול ותכלת, כמו שקולסון אוהב, והעובדה שזה גמיש באמת נותן לזה תחושה של אמיתיות, אפשר לשים את זה מתחת, אפשר לשים את זה מעל, שזה נורא נורא יפה. סך הכל מאחורה זה די פשוט, אנחנו כן אבל רואים תבלית יפה של קצת כימותים, כאילו את הדפרים פה, ואם אנחנו טיפה נפתח את זה, אנחנו נראה את החולצה הלבנה שלו מתחת, אנחנו רואים את החגורה שלו, ומאוד אהבתי את הצביעה הזאת של האבזם שלו בצבע כסוף, שהצביעה אגב נהדרת. עכשיו, כל החלק התחתון של הגוף הוא בעצם גם שחור, אבל חלקו מט, חלקו גלוסי. אנחנו רואים פה את המכנס שלו, אני חייב להגיד שגם אותו עשו מאוד יפה, יש לנו פה בעצם גם את הקיפול באמצע של הגיעוץ, שזה נורא נורא יפה, ולקראת הנעליים שאנחנו רואים שזה טיפה מתכווצ'ת, שזה יפה, והנעליים שלו, תראו, נעליים אלגנטיות בצבע שחור גלוסי, ממש כמו שזה אמור להיות בדמות. סך הכל, הביצוע של הדמות פשוט נהדר. מלמטה יש לנו כאילו חורים של יתידות, שזה קצת מוזר. עומק של החורים האלה זה משהו כמו חצי מילימטר, אז זה לא הכי שימושי שבעולם על סטנד. אני מבין למה הם לא יוכלו לשים יותר, אם תסתכלו על החלק הזה, הוא נורא נורא דק, אז אין להם בעצם לאיפה להרחיב את החור הזה. מבחינת יכולות תנועה, הראש של אייג'נט קולסון יכול ללכת לצדדים, למעלה, ממש יפה, תראו איזה יופי, למטה, לרקון יפה, וגם להטות לצדדים. הכתפיים יוצאות החוצה, עושות 360 מעלות, עדיין קצת קשה כי הדמות חדשה, ישנו סיבוב בזרוע, ישנו קיפול כפול, תראו איזה יופי, במרפק, פרק כף היד יכול להסתובב ולעלות למעלה ולמטה. יש לו גם ציר חזה כזה של קדימה אחורה, זאת אומרת הוא יכול לרקון ממש יפה קדימה וממש אחורה בזכות הציר הזה, ויש לו גם ציר נוסף פה באגן, שבעצם כל הגוף יכול להסתובב ימינה ושמאלה. הרגליים יכולות ללכת ככה לצדדים, לא יותר מדי, אבל גם די מספיק, הולכות יפה מאוד קדימה, קצת אחורה, כמובן כרגיל הטוסיק מפריע בעצם להזיז את הרגל יותר מזה אחורה. ישנו סיבוב בירך, קיפול כפול ויפה בברך, יחסית גם קיפול שנראה טוב, והקרסול יכול לעלות למעלה, למטה וללכת לצדדים, מה שבאמת עוזר לנו לעצב את הדמות הזאת די בקלות. וגם אני חייב לציין שמידת הנעליים שלו יחסית גדולה, זה גם מאוד עוזר בעצם לדמות הזאת לעמוד. ככה אנחנו בעצם, להזכירכם, נגיד לכל הדמויות הנשיות שיש להם באמת נעליים מאוד מאוד קטנות, מאוד קשה להעמיד את הדמויות האלה. עכשיו, אייג'נט קולסון מגיע לנו עם שני אביזרים. קודם כל, והאביזר הראשון הוא ממש גיים צ'יינג'ר. כפי שאמרתי לכם, נכון? שהפנים של הדמות הם בסדר ולא יותר מזה. זאת אומרת, אנחנו רואים שזה אייג'נט קולסון, אבל עדיין הדמיון פה הוא לא ב-100%. אבל, בנוסף לכך, אנחנו מקבלים פה עוד ראש אחד. והראש הזה, זה כבר משהו אחר לגמרי. אנחנו מחליפים את הראש די בקלות, שולפים את הישן, ובעצם שמים את החדש. לאחר שהחלפתי את הראש, תראו, אנחנו מדברים פה על דמות אחרת לגמרי. תראו איזה דמיון. ב-6 אינץ' דמיון מדהים לאייג'נט קולסון, לשחקן קלארק גרג. אנחנו ממש רואים את הבעת פנים שלו, אמנם הוא קצת רציני פה, אבל לפעמים זה קורה, הוא עם המשקפיים שלו, המשקפיים שהוא בדרך כלל שם, ממש אותו העיצוב, רואים את המבט הרציני הזה שלו של You have to come with me, man. וואו, פשוט וואו, זה פשוט שינה לי לגמרי את הדמות, ותראו גם בפרופיל, רואים שזה פשוט הוא, תיקו את הראש הזה, תראו את זה לכל אחד שמכיר את אייג'נט קולסון, אני אגיד לכם שזה הוא. גם הצביעה פה מצוינת, תראו איזה יופי, הפס השחור הזה הוא כל כך דק, אבל אין שום בריחות, הכל בדיוק איפה שצריך להיות, ואין לי שום ספק כמובן שזה הראש שצריך להציג אותו את אייג'נט קולסון, למרות שיש כאלה שמעדיפים בלי משקפיים, אבל רק בגלל הדמיון חבר'ה, תראו איזה הבדל מטורף, זה הראש ששווה את הדמות הזאת. בנוסף לראש האלטרנטיבי, מה אנחנו מקבלים פה? עוד שוס אחד מאוד גדול. מי זוכר זה? That what it does. זה הרובה שאני קורא לו, זה מה שזה עושה. אם אתם זוכרים, קצת אחרי שלוקי פגע בו אנושות, הוא עוד הספיק להוציא יריעה מהרובה המטורף הזה. תראו איזה חמוד הוא, הוא נראה בדיוק כמו שהוא נראה בסרט, ואני מאוד אוהב את הצביעה, השילוב הזה של הצבעים של הכתום צהוב כזה, שקוראים לזה למין הרגשה שזה כאילו זוהר או משהו, שזה דלוק. מקדימה יש טיפ טיפ הפשלה, כי יש פה מין איקס באמצע שלא אמור להיות צבוע, והם טיפה עלו עליו עם הצבע. אני לא חושב שמישהו יראה את זה כל כך, אבל התבליט של הנשק הזה זה פשוט משהו. בואו ננסה לתת אותו לקולסון ונראה איך הוא נראה. להלן אייג'נט קולסון עם הרובה, that what it does, בידיים שלו, ותראו איזה יופי, תראו איך הכל מותאם, אפשר בדיוק לשים על ידיות הידיים ויש לו את האצבע הדק שנכנסת בדיוק למקום. חבר'ה, אני מקנה בעצמי, זה פשוט דמות יפהפייה והרובה הזה פשוט תוסף נהדר. רק הוא בחשבון שהרובה הזה קצת כבד וטיפה צריך לשחק עם הדמות, להפיל טיפה יותר משקל אחורה כקונטרה לרובה הכבד הזה. השוואת גדלים, גובה של אייג'נט קולסון הוא 6 אינץ' בדיוק. להלן אייג'נט קולסון ליד איירון מן, מרק שיש 6 אינץ' מדידה שלי, ואנחנו יכולים לראות שהם כמעט באותו גובה, רואים שהם באותו קנה מידה של ה-6 אינץ', נראים מצוין ביחד, זו באמת דמות מפתח שהייתה חסרה לי באוסף. לסיכום,
וואו, וואו, וואו. כל השלשה הזאת שנמכרת ביחד, אייג'נט קולסון, מריה היל וכמובן ניק פיורי, אין שום ספק שאייג'נט קולסון הוא השוס בשלישייה הזאת, הוא הדמות שכולם לדעתי מצפים לה. שלושת הדמויות ביחד, האריזה הזאת עולה באזור $50 בטויז אר אס בארצות הברית, וזה כרגע המקום היחיד שאפשר לקנות בו את זה. ייתכן ובעתיד אולי זה יגיע לביג בד טוי סטור, או יגיע בדרך זו או אחרת למדינות אחרות או לחנויות אחרות, אבל כרגע טויז אר אס אקסקלוסיב. לדעתי זו דמות שהיא מאסט לכל אוהבי מרוול, לכל אוהבי הז'אנר, אלה שאוהבים את אבנג'רס, את הנוקמים, אלה שאוהבים את אייג'נטס אוף שילד, וזו דמות מאוד מאוד ייחודית כי אין עוד כמוה. כל הגוף, כל הפיסול הזה הוא פיסול חדש לחלוטין, הדמות הזאת היא לא מבוססת עליו דמות אחרת, לכן זה הקטע המיוחד פה. אגב, זאת הסיבה שהם מוכרים את הדמות הזאת בשלישייה, הרי ברור שהדמות הזאת תהיה חמה וכולם ירצו לקנות אותה, אבל זה נורא יקר לייצר דמות מאפס, לכן הם מוכרים את זה בשלישייה, ובשלישייה הזאת יש לנו את ניק פיורי, שזו דמות שכבר הייתה קיימת בעבר, מבוססת על גוף שכבר היה בשימוש לפחות בעוד שתי דמויות. אבל זה בסדר, אנחנו סולחים להם, ואני הכי הרווחתי מזה כי אין לי עדיין את ניק פיורי, אז ממילא הייתי צריך אותו. זו דמות מעולה גם למשחק, כי מרוול אג'נטס ממש בנויות לזה, ולאספנים, חבר'ה, מה אני אגיד לכם, זה פשוט חובה, והדמיון המטורף הזה לשחקן, סוף הדרך. בקיצור, מומלץ, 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 ואפילו מומלץ. זהו, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה. אם כן, חבר'ה, בבקשה תלחצו על לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אשמח אם תרשמו, וכך תמיד תהיו מעודכנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. בבקשה לא לשכוח שיש לי גם דף פייסבוק, ואתם מוזמנים להירשם לשם, ולהיות מעודכנים בעוד כל מיני דברים וחדשות שאני שם שם. כאן הייתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. Here come the man in black, Galaxy Defenders.